מוריי ורבותיי, כמה מילים. נתחיל בחברנו וידידנו יוסף בלמס בן חנה, שהלילה פקידת שנתו היה משכים ומעריב איתנו כאן בבית הכנסת. היה יושב שם באזור ליד אברהם, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ויחזור על רגליו ללכת בריא עולם. והגיע היום והוא נפל, והיו לנו פה איתו לא מעט חוויות. אני רק אספר חוויה אחת שהייתה. יום אחד אמרו לו, מי אתה? אז הוא אמר, מי אני? אני הייתי רוקח במרוקו. אז מוריס אמר לו, אם היית רוקח במרוקו, אני עושה סעודה לכל הבית כנסת על החשבוני. תוכיח. למחרת הוא הביא לו, הביא לו תעודה שהוא רוקח במרוקו. זה אמיתי, אמיתי. כן. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה? יום אחד הייתה לי, עכשיו אני עובר למשפחת סיסו. אמרתי לך, יש לי הפתעה גדולה בשבילכם, אבל כדי שנגיע להפתעה, אני צריך לספר את ההשתלשלות של ההפתעה. יום אחד אני קורא בספר מלכי רבנן, על הגאון הקדוש רבי יצחק סיסו. אבל הם לא כותבים סיסו בסמך, אלא סין יוד סין וו. זאת אומרת, הסמך והסין מתחלפות. ואני קורא עליו דברים מטורפים. היה גאון הגאונים של פז בגמרא. ידע כל ש"ס בבלי וירושלמי על פה. כל 4 חלקי שולחן ערוך על פה. סגי נאור, עיוור. והוא כותב שמה שהוא יושב כל היום בבית כנסת באיזה פינה, ואף אחד לא מתייחס אליו, כביכול, חושבים שהוא אדם פשוט, אבל הוא כותב, הוא מורי ורבי, לא הסמיכו אותי לדיינות אם הוא לא אישר. היו הולכים אליו. עכשיו, איך הוא מסמיך לדיינות? הוא לא יכול, הוא סגי נאור, איך הוא מסמיך לדיינות? הוא מכריח אותך, הרי חלק מהדיינות זה ללמוד חושן משפט. חושן משפט זה סדר נזיקין. הוא שולט בסדר נזיקין בעל פה, הוא מכריח אותך שתגיד את הגמרות ואת השולחן הערוך של סדר נזיקין בעל פה. אתה יודע, יש דיינות, אתה לא יודע, אין דיינות. אז היו באים אליו, וכמובן הוא היה עושה מכולם קרקס. כתוב שם איך הוא מהתל בכולם, ממש הייתה לו שליטה אבסולוטית. והיה מושיב אותו, את אותו דיין, מלמד אותו מחדש את כל הגמרות, איך צריך ללמוד, איך בעיון, הכל כמו שצריך. ואז הוא מאשר, אומר, אתה יכול ללכת. עכשיו אתה מאושר לדיינות. ככה כותב הרב יוסף בן נעים, בספר מלכי רבנן, על רבי יצחק סיסו. אני קורא את הדבר הזה, ואני בא לאבי, לאברהם, אני אומר, תגיד לי, מי זה בשבילך? הוא מסתכל, הוא לא מאמין. הוא אומר לי, לא, מה פתאום, לא יכול להיות זה. אמרתי לו, תשמע, אני אומר לך, זה אבא שלך יצחק, כנראה שזה משהו פה קשור. אז הוא, כן, ואז הוא מספר לי, הוא מספר מה שהסבא מספר, מה שרבי יצחק מספר, שהסבא שלו, אז הצדיק הזה, היה נשוי לאישה ולא היו להם ילדים. לא היו להם ילדים בכלל. ואמרו לו, תתגרש, אמר להם, אני לא מתגרש. לא מתגרש, לא כלום. אם זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שלא היו לו ילדים. נשים צדקניות במרוקו, מה היא עשתה? היא הלכה, הביאה לו אישה. ומהאישה הזאת נולד ילד. אחד, בן יחיד. והבן היחיד הזה הביא בן יחיד את רבי יצחק עמרם סיסו, שאנחנו היום באזכרה שלו. והוא הביא, שיהיה בריא, נשמתו עדן, הביא שבט, ברוך השם, שבט גדול, שמתפארים בו, נמצא, ברוך השם, ילדים, נכדים, נינים, זכה לשמש בקודש. ואני קורא את הסיפור, ואני מספר לעצמי את הסיפור.
ויום אחד היה לי סיפור גם עם האח שנפטר. ביקרתי את רבי מאיר עטיה בבית חולים, והוא היה חדר לידו, עם יעקב. אז אני רואה שם את אבי, אני אומר לו, מי פה? הוא אומר לי, אח שלי יעקב פה. נכנסתי אליו, הוא זיהה אותי מהבית כנסת. אז הוא היה עם מונשם, ככה עם חמצן. והוא אומר להם, אתם יודעים, הוא פייטן בבית כנסת, ופה ושם. באתי למחרת, ואני חולם את רבי יצחק סיסו. לא ראיתי אותו אף פעם, אני לא מכיר אותו, לא ראיתי אותו. לא הייתי פה כשהוא נמצא. והוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע אם התפילה תועיל או לא תועיל, אבל תשתדל מה שאפשר בשביל הבן שלי, כנראה שנגזרה הגזרה. סיפרתי את זה לאבי, הוא אומר לי, גם אני חלמתי את אבא שאח שלי כנראה הולך. עוברים שנתיים אחרי זה, ואני עוד פעם חולם אותו. אני לא מכיר אותו, לא ראיתי אותו. והוא אומר לי, אני הנכד של רבי יצחק סיסו שאתה מספר עליו. לא מגיע לי שתכתוב עליי משהו? עכשיו, אני מספר לכם למה הוא אומר את המשפטים האלה. כי לי יש פרויקט שנקרא פיוטים על צדיקים. וכתבתי לא מעט פיוטים על צדיקים. ולפעמים הצדיקים מוסרים מסר שגם הם רוצים שיכתבו עליהם. עזבתי את זה, לא התייחסתי. באותו שבת היה פה יהודי מפז, קוראים לו ראובן עשור. הוא ישב שם ככה, איפה יושב אמרו לי ככה. עכשיו הוא קם, והוא מסתכל, הוא רואה רבי יצחק סיסו. התחיל לנשק את השלט הזה של רמי. הוא מנשק את השלט הזה. ואבי מסתכל עליו, הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה מנשק? הוא אומר לו, אתה תערף עדק רבי יצחק סיסו, דיאלנה, דיפס. אז הוא אומר לו, מה זה רבי יצחק דיאלנה? מאיפה אני מכיר אותך? הוא אומר לו, אני לא מכיר אותך. אני בתור ילד בן 5, הייתי יושב בכיסא ליד רבי יצחק סיסו הזה, הצדיק שאנחנו מדברים עליו, הגאון המקובל הזה. אני ראיתי את זה סימן משמיים, שהוא רוצה שאני אכתוב לו משהו. התחלתי לכתוב שורה, ונתקעתי. ממש נתקעתי. לא הצלחתי. עברו מאז אולי לפחות 8 חודשים. אתמול בבוקר, אני פותח את המגירה ואני רואה את השורה הזאת שכתבתי. לקחתי את העט, וכשהצדיק רוצה, הכל נכתב אוטומט. אז אמרתי לך שיש לך הפתעה בשבילכם. ההפתעה שלי שכתבתי פיוט לעילוי נשמת רבי יצחק סיסו הגדול ורבי יצחק סיסו אבא שלכם. זאת אומרת גם על הסבא וגם על הנכד שבשבילך הוא הסבא. אז זה הולך ככה. אני יודע, אתה הנכד של הנכד של הצדיק. אני אנגן את זה בעדינות, כי זה אני לא בא לשיר, אבל אתם תבינו את המילים, כי לקרוא ואחר כך לשיר, זה הולך ככה. גאון קדוש בגמרא, בעיר פס המעתירה, אין לו עיניים לאורה, אך הוא צדיק חסיד ונורא. זכות רבי יצחק סיסו, תורתו היא אישו. רבי יצחק שפתותיו רוחשים, לימד גאונים וקדושים. בית מדרשו בחידושים, הוא מתרץ והם מקשים. רבי יצחק אין לו ילדים, מידותיו של חסידים. לא שמע לעצת ידידים, הוא ואשתו מאוחדים. צדקת אשתו ברוח קודשה,
קדושתה אבן הראשה, הביאה לו עוד אישה, ילד נולד בגיל פרישה, נולד לזקנותו הילד הזה. נכדו רבי יצחק עמרם, על כל איש חסדו יורם, משרת בקודש עם מורם, בבית כנסת גיבורי ישראל הדרם. בעיר גנים 40 שנה, עשה מלאכתו נאמנה, קרא לימד בתורה שנה, עדתו קהל אמונה. בלבש דיחדו עד היום בנו אברהם, קדושת סבו עומד נדהם, איך שושלתם על הגובהם, וצדיק סבם כאבן שוהם. משפחת סיסו היא חותם, בשין או סין, בסין או סמך כתיבתם, שמור בואם וצאתם, ברכה תהא במחנותם. כל זאת כתבתי לכבודך, רבי יצחק חסידך, כהן האומר יברכך, בן העיר פס מולדתך. זכות רבי יצחק סיסו, תורתו היא אישו. שיהיו דברי השירה והתורה וסיפורי הצדיקים לעילוי נשמת המנוחים, שאנחנו חיים בזכותם. הכוח שלנו להמשיך את המורשת הזאת, להיזכר בהם, לשמוע על פועלם, לשמוע על הדברים הגדולים שהם עשו. תסתכלו איך בן אדם שכביכול בשנייה האחרונה, בשנים האחרונות של החיים שלו, הביא ילד אחד, והילד הזה הביא ילד אחד, והיום ברוך השם, אתה לא מאמין שברוך השם השבט הולך ופורח וגודל ונמצא בכל הארץ, שגם יש ילדים ונכדים, בני תורה אמיתיים, עוסקים בתורה, לומדים תורה, יודעים תורה, ברוך השם. יהיה לנו ברכה בזכות הצדיקים האלה, ורפואה שלמה והצלחה לכל חיילי צבא הגנה לישראל, להחזרת השבויים במהרה בימינו, אמן ואמן.